רגע לפני שאני מתחיל את הסרטון הזה, אני רוצה להגיד שכרגע מתקיימת בערוץ הגרלה על 10 שעונים חכמים. כן כן, 10 שעונים חכמים שמתחברים לכל טלפון נייד, אייפון, גלקסי, שיומי. כל מה שאתם צריכים לעשות כדי להיכנס להגרלה בחינם לגמרי, ומי יודע, אולי אתם תהיו הזוכים. פשוט מאוד לעקוב אחריי באינסטגרם דניאל אייפ אחד, ואתם בתוך ההגרלה. הזוכים של ההגרלה יוכרזו ברגע שנגיע ל10,000 עוקבים. אז פשוט מאוד תעצרו רגע את הסרטון ותעקבו אחריי באינסטגרם, ואתם בהגרלה. בואו נתחיל בסרטון. אוקיי, אז מה קורה אנשים? אני דניאל מערוץ מבלוג, והיום אני כאן בסרטון חדש, ולרגע הזה אני חיכיתי הרבה מאוד זמן. אז ככה, בזמן האחרון אח שלי ממש רוצה אייפד חדש. אז ככה, אני עכשיו חזרתי מהחנות וקניתי אייפד חדש, בדיוק כמו שהוא רצה, אייפד פרו. אתם יכולים לראות, זה חדש מהניילון, אוקיי? הרגע קניתי את זה. אתם יודעים מה, אני אראה לכם את הרגע שיצאתי מהחנות לפני שעה בערך. טוב, תקשיבו, קניתי פה לאח שלי אייפד החדש פה בעדי. עלה לא מעט כסף, אבל יאללה, נפתיע אותו. אז כן, אייפד חדש, אייפד פרו, אתם יכולים לראות, אפילו יש פה את האחריות. אח שלי לא יודע שקניתי את זה, הוא עכשיו בכלל לא נמצא בבית, הוא נפגש עם חברים או משהו כזה, וזה מאוד טוב למתיחה. אז ככה, אני עומד לשים בחדר שלו כל מיני מצלמות בלי שהוא יראה, וברגע שהוא יחזור הביתה, אני עומד לבוא ולהפתיע אותו שקניתי לו את האייפד החדש שהוא רצה כל כך הרבה זמן. התגובה שלו עומדת להיות מטורפת, אבל יותר מזה, בסוף כשהוא יגלה שזה שלי וכל זה היה מתיחה, אוי, אני באמת, אני לא יודע איך הוא יגיב, זה יהיה מטורף. טוב, עכשיו אני צריך לחכות עד שהוא יבוא. טוב, האמת שזה די מבאס, כי אני ממש רוצה לפתוח את זה, ועכשיו אני צריך לחכות עד שהוא יבוא, וזהו, אני אלך לשים בחדר שלו את המצלמות. טוב, אני פה בחדר של אח שלי, כמו שאתם אומרים, רגע, נסגור את הדלת. למרות שהוא לא בבית, אבל בסדר שיהיה. בטח הרבה מכם זוכרים את החדר הזה מכל המתיחות, מתיחת השיער הוורוד, הגנב. מי שבאמת צופה בערוץ הרבה זמן בטוח זוכר את זה. אבל כן, אחרי יותר משנה וחצי שלא עשיתי מתיחה לאח שלי, הנה, זה הרגע. פה יש את האייפד. עכשיו, מה שאני צריך לעשות עכשיו, איכשהו למצוא דרך להסתיר את המצלמה. יש פה ערימת בגדים, אז זה יכול להיות מאוד טוב, אני פשוט יכול לשים ככה. אני פשוט יכול לשים כל מיני בגדים מעל המצלמה ולהסתיר את זה. אני אשים את זה איכשהו פה. יאללה, נחכה שהוא יגיע. A few moments later. טוב, תקשיבו, עוד כמה דקות הוא עומד להגיע. אמא שלי הלכה להביא אותו מהקניון, אז אני מחכה. הנה המצלמה עובדת. זהו, הוא עכשיו מגיע, אני הולך חדר ליד, אנגלה, תחת הדריס. טוב, הנה, עכשיו הוא מגיע. מה הדבר שהכי היית רוצה לקבל עכשיו? אמרתי לך, אייפי. תסתכל עליי. שלא תגיד שאח שלך, אחרי כל המתיחות שעשיתי לך לפני שנה. מה אתה רוצה? לא. מה אתה רוצה? זו השאלה. אין מצב. כזה רצית, נכון? זה מתיחה. חברים, אני לא מאמין. צפיתם עד עכשיו בסרטון ועדיין לא לחצתם על הלייק? לא מאמין לכם. רדו למטה, תלחצו על הלייק. אתם לא מבינים באמת כמה זה עוזר לי. אני ממש מעריך את זה. אם נגיע ל10,000 לייקים, תהיה עוד מתיחה על אח שלי. מתיחה עוד יותר מטורפת. תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, ותעקבו אחריי באינסטגרם, דניאל אייפ אחד. ואגב, אם עקבתם, נכנסתם על הדרך להגרלה, על 10 שעונים חכמים. ויאללה, בואו נמשיך במתיחה.
פתח את זה, פתח מעל השולחן. רגע, אבל זה, תקשיב, זה היה שזה לא יפול, לא מה... כמה זה עלה לך? הרבה. וואו, פעם ראשונה שאני רואה את זה, הייתי יפה, תשמע. אין מצב. תודה. איזה מלך, אין מצב. לא, אבל זה, תקשיב, אם זה נופל לך, באמת תבכה. מה, אני רצח? ברור. יואו. רגע. וואו. תראה לי. וואו, תראה, יש לך פה את ה... יואו. מה? זה הכניסה חדשה, זה ה-USB-C. אתה מבין, להגדיר לך את זה? לא. לא. יואו. אבל אני אגיד לך משהו אחד. לא. לא הבאתי לך כיסוי. הוא סתם תכעס עליי. אני רואה שאתה רוצה שאני אחכה, שאני אלך להביא לך כיסוי ורק אז. לא, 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 לא. איפה שעצרתי, אח שלי כבר התחיל לחשוד שמדובר פה במתיחה, אז פשוט התחלתי לשכנע אותו, וזה מה שקרה. נראה לך, למה שאני אקנה את האייפד הזה סתם ככה? לי אין מה לעשות איתו, לאבא אין מה לעשות איתו. כאילו יש, אנחנו לא באמת רצים את זה, אין לנו רוצים את זה, אין לנו זמן. חציתי זה מלא זמן. עצור רגע. תעביר את האייפד? לא רוצה, זה שלי. עכשיו זה שלי. תבין, לא, באמת תבין לי. שנייה, תיזהר, זה שומר. למה אתה סוגר את זה? למה אתה סוגר? תקשיב. זה מתיחה. לא. כן, זה האייפד שלי. זה האייפד שלי. אבל הבאת אותו עכשיו לי. קנית אותו, וזה שלי עכשיו. לא, קניתי אותו, אבל זה שלי. ותוריד בבקשה את הפייס איי-די ואת הסיסמה שאתה עשית. אתה אמיתי? כן. בוא אומר. מה אתה רוצה? אמרתי שזה שלי, למה אתה לוקח את זה? תקל לשם. אין מצב שאתה מעלה את זה. אין מצב שאתה מעלה את זה. לא. הופה הופה, איזה מתיחה. יצא. מטורף, חברים. אין מצב שאתה מעלה את זה. זוז לא, אלה, את הטלפון שלי הוא לקח. הוא לקח לי את הטלפון. טוב, תקשיבו, לי יש את האייפד החדש. טוב, הוא לקח לי את הטלפון, אבל... תעלה את הטלפון. לא, הוא נעלה לי את הטלפון. טוב, בוא שנייה, בוא רגע. תקשיב, דבר ראשון, אני צריך ממך שתוריד את הסיסמה ואת הפייס איי-די. מה, מלך זריחה, אבל ממש. חכה, אני מתח אותך. אז יאללה, בואו נעבור לחדר. טוב, אז עברו כמה ימים אחרי המתיחה.
הנה, אתם יכולים לראות, הנה, אני כבר עורך את הסרטון, האייפד פה, עם כיסוי, עם הכל. באמת, הייתה מתיחה מטורפת, מקווה מאוד שאהבתם אותה. אל תשכחו להשאיר לייק, 10,000 לייקים, ויש לכם עוד מתיחה על אח שלי. מתיחה עוד יותר מטורפת ממה שהיה עכשיו. תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, תעקבו אחריי באינסטגרם, דניאל אייפ אחד. ואגב, אם עקבתם, אתם נכנסתם להגרלה על 10 שעונים חכמים, אנחנו על 9,000 עוקבים, זאת אומרת עוד 1,000 עוקבים, 10,000, ואז אני מכריז על הזוכים. בקיצור, אנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה. Bye.